הייתי חובש בצבא, והקטע בלהיות חובש זה שאתה אף פעם לא יודע למה אתה מגיע. זה תמיד הפתעה. אתה יודע שקרה משהו, ואתה הולך לראות משהו, אבל אתה לא יודע מה זה. וזה אף פעם לא הפתעה ממש כיפית. ופעם אחת אנחנו הקפיצו אותנו ב-6 בבוקר למחסום, כי מישהו התמוטט, זה היה הדיווח. עכשיו, באותו שבוע הייתי בבסיס, בלי הצוות שלי, הגיע צוות מהחטיבה, והם היו חבורה של דושים, לא מהעולם הזה, כאילו ממש, הם היו כזה, הם באו באמבולנס הלבן שלהם, אז תש גבוה, ואנחנו יותר טובים מכם, וזה, ואני הייתי היחיד כאילו מהצוות שנשאר בבסיס, אני לא יודע למה נטשו אותי, אבל הייתי היחיד. ואז הייתי צריך כל הזמן כזה, חבר'ה, אי אפשר לצאת מהגזרה, בואו, וגם שאלתי אחד כזה, מאיפה אתה? הוא אמר לי, גלי תכלת. אתם יודעים איפה זה? אתם יודעים מה זה גלי תכלת? מישהו? אף אחד לא יודע מה זה גלי תכלת? גלי תכלת זה הרחוב הכי יקר בארץ, זה בהרצליה פיתוח. כמה דוש אתה צריך להיות מאפס עד להגיד לי את השם של הרחוב שלך כשאני שואל מאיפה אתה? אז הוא היה ממש, ואז הייתה את ההקפצה, איזה 6 בבוקר, ולקח להם מלא זמן להתארגן. כאילו גם הפרמדיקית שלהם כזה, אני דופק לה בדרך, רגע, שנייה, אני קם, כזה שומע, צריכים לצאת. עד שהגענו לשם, אנחנו מגיעים למחסום, והתמוטט מישהו, אבל זה ילד בן 9. והוא לא נושם, בלי דופק, ואומרת לי, תעשה לו עיסויים. והדבר הראשון שיצא לי מהפה זה, אני מפחד. שזה נראה לי עיקר הטראומה שלי, שזה האינסטינקט הראשון, זה ממש מבאס. אז עשיתי דברים אחרים, בסוף כן עשיתי לו עיסויים, אבל אז הוא התמוטט כי היה לו לוקמיה, ולא היה לנו תרופה לזה באמבולנס. אז זה לא כזה מצחיק, אבל הוא נפטר. והפרמדיקית הייתה כזה, אל תדאג, אני אדאג שהקב"ן של החטיבה ידבר איתך, אף אחד לא דיבר איתי עד היום. בגלל זה אני כאן מזובת את זה. והם עזבו, ואז הם חזרו אחרי זה כמה זמן, ואני רואה עוד פעם את הדוש מגלה תכלת, והוא אומר לי, מה אחי, אתה הפסקת לפחד מילדים? וכאילו באירוע עצמו הוא לא הצליח לשאוב איזו תרופה, ואני הצלחתי, כי הוא גרוע. אז הוא אמר לי, אתה עדיין מפחד מילדים? ואמרתי לו, אתה עדיין לא יודע לשאוב תרופות? שזה כאילו סך הכל לא נראה לי מה שהיה. למה אנחנו בתחרות לביסן יותר גדול כזה, ילד מת ואנחנו שנינו היינו שם וזה כל מה שיש לנו לתקשר. פרסמתי פוסט על זה בפייסבוק, כתבתי את הסיפור, ומישהו כתב לי בתגובות, אחי, אתה לא יכול לכתוב דברים כאלה, יש עוד אנשים שיש להם טראומה מהסיפור הזה. ולא הבנתי, זה מישהו שהייתי בצבא והוא היה בחמ"ל. ואני כזה, דיברתי איתו בפרטי, מה קרה? הוא היה בחמ"ל, הוא זה שהקפיץ אותנו בדיעבד. והסתבר שהסמג"ד פשוט צרח עליו, למה לא קפצת אותה מהר יותר? כי לקח לנו מלא זמן להגיע לשם, כי הצוות לא היה מקצועי בשיט, והוא סחב איתו את זה, והוא אמר לי, זה אחד משלושת המקרים שהייתי בטוח שבגללי מישהו מת. ואמרתי לו, אחי, כנראה שרק 2. זה ספציפית האירוע הזה, אתה ממש סבבה. ושם הבנתי שרק מעצם זה שאני שיתפתי אותו, אז הוא השתחרר ממשהו שישב עליו מלא זמן, ואם לא הייתי אומר את זה, הוא פשוט לא היה יודע. עבר איזה עשור, אפילו יותר. אני רק שיתפתי את הסיפור שלי, והבנתי כמה זה משפיע על אנשים שפשוט שמעו את הסיפור. הוא לא ידעתי בכלל שהוא מעגל בתוך האירוע, והוא כזה, זה ירד לו מהלב, לפחות אחד, שזה גם משהו. אז בגלל זה יש את הערב הזה, באמת כדי שאנשים ישתפו, כדי שאנשים שיושבים בקהל וחושבים כזה, זה קרה בקי, ואני לבד בזה שהבאנו שיש עוד אנשים שהם לא לבד.